בואינג את כוסות המים האלה. עד שהמים מגיעים לכוס שלכם, הם עוברים דרך לא קצרה. המים שאנו שותים מגיעים ממקורות המים בישראל, המגיעים אלינו דרך מערכת הובלת המים. משם ממשיכים המים לזרום עד לצנרת הביתית שלנו. המים בצנרת עלולים להכיל חומרים מזיקים, כמו חלודה, עופרת, חיידקים, חול, וחומרים נוספים שלא הייתם רוצים בכוס המים שלכם. בדיוק בגלל זה, הוספנו לברי המים שלנו את מייז, מטהר המים המתקדם בעולם. מייז מטפל בחומרים המזיקים שעלולים להיות במים, וגם שומר על כל המינרלים החשובים. עם מייז בברי המים תמי 4, אתם יכולים להיות בטוחים שאתם והמשפחה שלכם שותים מים איכותיים, צלולים וטעימים יותר. לחיים!